אני מעל הפירמידה. וואו. אני על הקרקע, בכיוון שלכם, אני רואה את גיימן. וואו, אני רואה אתכם, אני מתקרב אליכם. אני מתקרב אליכם, חבר'ה. כן. הנה. וואו, רק שאני לא אקרב.
תפסת גם אותי, אתה רוצה להגיד לי? פנים לכיוון הרד פירמיד. אני רואה, אתה מתחתה, כן. אתם טסים נורא נמוך, יא אללה, פחד אלוהים איתכם. בלי לראות דובים, היה מדהים. אני רואה, אני יכול להוריד ואני מוריד ו... עוד פעם ימינה? כן, תרים גלגלים. אני לא יכול להרים גלגלים, הגלגלים שלי גבוהים. אתה לא אותם, אחי, גלגלים שלך, לפחות מה שאני רואה זה למטה. במטוס הזה אין גלגלים למעלה, למטה. אתה יודע, מסתלבט עליך, עזוב אותו. לא מסתלבט, הוא לא מבין עדיין שהוא עם מטוס אחר. הוא עם מטוס אחר, ידבא. איזה מטוס אתה? פרי, גיא. מה, אתה לא רואה את זה עם מטוס אחר? אתה לא רואה את הצורה של המטוס הזה, קוביהו? אתה מסתלבט עליי, אני רואה מטוס כמו שלי. לא כמו שלי. אני עם הצסנה. אבל אני רואה גלגלים מתקפלים, אחי. לא, הם לא מתקפלים. איזה מטוס זה? צסנה. אני לא רואה צסנה, ידידי. אני יודע. אני לא הורדתי ליבריז, אז... בואו, מישהו פה עושה לי בזים מעליו. יש שאני. אני אחרי קודקוד. סטור. או, וואו. בואי, תיזהר. וואי. יפה, ניסן, אתה כמעט מקביל אליי. הוא טס הפוך, המשוגע הזה. הוא טס הפוך! מטורף! למה אתה צפה? וואי. אלוף. אתה רוצה את זה? נחזור? לא. אנחנו בדרך, אני אגיד לכם, מי שלא ראה את המסלול, בעיקרון אנחנו נמשיך קצת, עוד קצת, נראה לי, יש עוד שתי פירמידות נראה לי, ולאחריהם אנחנו נטוס לסואץ ונעשה את כל תעלת סואץ עד פורט סעיד. טוב, אני בעיר סואץ, הייתי במלחמת יום כיפור. אתה צועק אבל נשמה, אני מקווה ששם לא פגעו לך בשמיעה, כי לי פגעו בשמיעה בלבנון. אני הייתי בשקט, פגעו לי באף. אני אוהב לשמוע סיפורים על כיפור, ספר לי על כיפור. אבל אנחנו נשמח לשמוע, זאת האמת. מה, זאת השעה גם. אז הקרב המפורסם על העיר סואץ, שבו גדוד טנקים נכנס לכבוש את העיר בטעות לגמרי, בלי מודיעין, בלי כלום. וחטפנו מכת אש שכל המפקדים או נפצעו או נהרגו. ולחלץ אותנו, שלחו את כל העולם ואשתו. רגע, תן לנו תקדים, אתה היית על טנק? אני הייתי נגדו טנקים של חטיבה 500 שביום האחרון, ממש דקה לפני הפסקת האש, אמרו לנו תסגרו עניין, תחתכו את העיר סואץ על הכביש הראשי, תחסמו את הארמיה השלישית וזהו, בלי מודיעין, בלי כלום, בלי ריכוך ארטילרי, בלי
יהיה חיל האוויר, שום דבר. הייתם פה תחנת רכבת פה? סליחה שאני עוצר אותך. לא, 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 חכי רגע, חכי. איזה פעם אני אתן זה, אין מה לעשות. כן. אני איתך, אני איתך, אני איתך, ניסן. אני אעצור אותך מדי פעם. בסדר, בסדר, אין בעיה. בקיצור, זה קרב מאוד מפורסם, תחפשו, תראו בגוגל, יש שם צלשים מקנדה, עוד עד החדשה, כל העולם ואשתו. בטח, זה קרב ידוע. כן, זה לא היה נעים, ממש לא נעים. אני מאמין שכל מלחמה היא לא נעימה. כן, אבל זה... אבל כיפור, מה קרה לך? כיפור, אחי, זה נוראי. נתי, תן לנו רק, עוד פעם, מהירות. אתה משנה מהירויות, אתה לא יודע. אני על 107 כרגע, אדינג 220. אני אגיד אותו דבר. גובה... הוא אומר, חייתם כיפור, בטח עכשיו עם הסדרה שנקראת שעת נעילה, בכלל, אתה יודע. אני על 112. עכשיו זה מגיע לתודעה של כולם, גם מי שלא היה בתודעה שלו, עכשיו זה מגיע אליו. לגמרי. לא ראיתי, לא ראיתי. סדרה מטורפת, מטורפת. נכון. נראה לי שב לראות אותה... חובה, חובה. לא יודע אם השפה שזה, למה יש לי כמה דברים, אבל... חובה לראות אותה. בסוף היא מתה, אבי שם, אני שם. די, נו. כולם שמתים נראה לי. מי לא מת בכיפור? חוץ מכמה... אז בת בישי, לא? לא, הסדרה היא בהשראת הסיפור האמיתי, אבל כמובן שיש המון שינויים ותוספות. ברור, פיקנטי, פיקנטי. הכשירו שלושה טנקים מאפס, כדי שאפשר יהיה לצלם אותם אמיתי בתנועה, וזה מאוד ריאליסטי, זה חבל על הזמן. לא, טנק אחד בתנועה... אני הבנתי שרק טנק אחד הוא אמיתי. כן, אחד היה... לא, הם אמיתיים, אחד בתנועה, אחרים לא. אבל זה היה... באמת, שחזור אמיתי. אחוי, ממש טוב. זהו, ואתם? אתם עליי לא הביאים הרבה, אני בן 70. וואלה. אני בריא. איזה. אז... זה תותחת. זה הסתדר לי עם הסיפור שסיפרת, כי... כן, אתם עוד לא נולדתם אז. יש לנו פה שדה, אתם רוצים... נכון? לתדלק? אני כל הזמן מתעדלה, גם באוויר אני מתעדלה. כן. או להמשיך. נתי, הכרעה עכשיו. נחיתה. נחיתה. שאני עוד מכיר אותך. בגלל זה אתה אומר לי, אתה יודע שאני אגיד לך יאללה, בוא נבחק. יאללה. שים לב, המסלול לא בדיוק מולנו. טיפה בזווית שמאלה. טיפה שמאלה ויש לנו את השדה. כן, ישואף. זאב, אני אחריך. חיטה. 500. אתה, אני בדרך אליך. אני אסיים פה. ואתה משתולל, שליטה עליך. קצת מוזיקה, שכחנו ממנה היום. פחדתי. תודה רבה לכם, להתראות. חבר'ה, היה חוויה בלתי רגילה, בלתי נשכחת. מה, אני אסיים? איך אותנו? אני אצטרף בבמ"ם באוטו. תבוא. תודה. תבוא בשמחה. זה כיף. אין כמוכם, תודה. לילה טוב. איזה תותחים, איזה. חור על הכיף הכל. מדהים. תקשיב, הוא שלוש לייבים מנסה להיכנס אלינו, עד שצריכתי לתפוס אותו ולסדר איתו את הדיסקורד ביחד עם רוקסטאר וגיא ו... וואלה? מדהים, כן, שידרנו לו את הכל. הוא מעניין, ואני, נראה לי שאני מכיר אותו. נפל לי האסימון. נו, ספר, ספר.
לא, לא בלייב, לא בלייב, נו, עזוב. לא בלייב. אני אדבר איתך מחר. תודה, חמוד, תודה. תודה, חטא. אין, אין עליכם. בעיקרון אנחנו נמשיך קצת, עוד קצת, נראה לי, יש עוד שתי פירמידות, נראה לי, ולאחריהם אנחנו נטוס לסואץ, ונעשה את כל תעלת סואץ עד פורט סעיד. טוב, אני בעיר סואץ, הייתי במלחמת יום כיפור. אתה צועק אבל נשמה, אני מקווה ששם לא פגעו לך בשמיעה, כי לי פגעו בשמיעה בלבנון. אין להפגע בי. אני הייתי בשקן, פגעו לי באף. אני אוהב לשמוע סיפורים על כיפור, ספר לי על כיפור. אבל אנחנו נשמח לשמוע, זאת האמת. מה, זאת השעה גם. אז הקרב המפורסם על העיר סואץ שבו גדוד טנקים נכנס לכבוש את העיר בטעות לגמרי בלי מודיעין בלי כלום, וחטפנו מכת אש שכל המפקדים או נפצעו או נהרגו, ולחלץ אותנו שלחו את כל העולם ואשתו. רגע, תן לנו תקדים, תן לנו תקדים, אתה היית על טנק? אני הייתי בגדוד טנקים של חטיבה 500, שביום האחרון, ממש דקה לפני הפסקת האש, אמרו לנו תסגרו עניין, תחתכו את העיר סואץ על הכביש הראשי, תחסמו את הארמיה השלישית, וזהו, בלי מודיעין, בלי כלום, בלי ריכוך ארטילרי, בלי חיל אוויר, שום דבר. ראיתם את התחנת רכבת פה? סליחה שאני עוצר אותך, אני... לא, חכה רגע, רגע. זה, אין מה לעשות. כן. אני איתך, אני איתך. אני אעצור אותך מדי פעם. כן. בסדר, בסדר, אין בעיה. בקיצור, זה קרב מאוד מפורסם, תחפשו, תראו בגוגל, יש שם צלשים מכאן עד עוד עד החדשה, כל העולם ואשתו. בטח, זה קרב ידוע. כן, זה לא היה נעים, ממש לא נעים. אני מאמין שכל מלחמה היא לא נעימה. כן, אבל זה רק... לא, אבל כיפור, מה קרה לך? כיפור הכי נוראי. נתי, תן לנו רק עוד פעם, מהירות. אתה משנה מהירויות. אני על 107 כרגע, אדינג 220. גובה... הוא אומר לך הייתם כיפור, בטח עכשיו עם הסדרה שנקראת שעת נעילה, בכלל אתה יודע. כן, עכשיו זה מגיע לתודעה של כולם, גם מי שלא היה בתודעה שלו, עכשיו זה מגיע. עוד לא ראיתי, עוד לא ראיתי. סדרה מטורפת, מטורפת. אני נראה לי יושב לראות אותה... חובה. לא יודע אם השפה של זה, למה יש לי כמה דברים, אבל... חובה לראות אותה. בסוף היא מתה, אבי שם, אני שם. די, נו. כולם שמתים נראה לי. מי לא מת בכיפור? חוץ מכמה... אז באת בשבילו? לא, הסדרה היא בהשראת הסיפור האמיתי, אבל כמובן שיש המון שינויים ותוספות וכן. ברור, פיקנטי, פיקנטי. הכשירו שלושה טנקים מאפס, כדי שאפשר יהיה לצלם אותם אמיתי בתנועה, וזה מאוד ריאליסטי, זה חבל על הזמן. כן, לא, טנק אחד בתנועה... אני הבנתי שרק טנק אחד הוא אמיתי. כן, אחד היה... לא, הם אמיתיים, אחד בתנועה, אחרים לא. אבל זה היה... באמת, שחזור אמיתי. הם מפוי ממש טוב. טוב, אתם עליי לא הביאים הרבה, אני בן 70. וואלה, איזה, אז תקשיב, בריאות ואושר, בריאות ואושר. איזה תותח. זה הסתדר לי עם הסיפור שסיפרת, כי... תודה רבה לכם, להתראות. חבר'ה, היה חוויה בלתי רגילה, בלתי נשכחת. מה, אני אצטרף? אתה חוזר אותנו? אני אצטרף בפעמים הבאות. תבוא. תודה. אין כמוכם, תודה. לילה טוב. פור על הכיף הכל. מדהים. תקשיב, הוא שלוש לייבים מנסה להיכנס אלינו, אז צריך לתפוס אותו ולסדר איתו את הדיסקורד ביחד עם רוקסטאר וגיא ו... וואלה? מדהים, כן, שידרנו לו את הרוקסטאר, את הכל. הוא מעניין, ונראה לי שאני מכיר אותו. נפל לי האסימון. אני אדבר איתו מחר. ספר. לא בלייב. אני אדבר איתך מחר. תודה, חטא.